טוב, עודד נעים, הבעלים של בוליג'ון, איזה כיף להיות כאן. אוי, תודה רבה, כיף שבאתם. אז מה זה בוליג'ון? תספר לנו. בוליג'ון זה מותג חדש שנולד ונרקח באיטליה, הגיע לישראל לפני שנה ו8 חודשים, ונותן פה שיווק לכל המספרות בארץ, למספרות איי-אנד מה שנקרא, נותן שלל המוצרים מ-A to Z, מההתחלה ועד הסוף. נותן אפשרות בעצם למעצב שיער לעבוד עם שלל המוצרים שנרקחו באיטליה, במיוחד עבור הקהל הישראלי. ואני יודעת שהבלונדיניות מאוד אוהבות את צבעי השיער שלכם, ואנחנו גם היום בעצם חושפים את הצבעים החדשים, שטיפה מיוחדת לבלונד, נכון, לבלונדיניות? נכון, אנחנו בעצם חושפים כאן סדרה שנקראת ויצ'י ג'ון. ויצ'י ג'ון זה תת מותג שלנו בתוך צבעי השיער, שתת המותג הזה מתעסק רק בשטיפות, שטיפות גוון לבלונדיניות. מה שמיוחד בהם זה שהשטיפות גוון האלה לא נוגעות בפיגמנט הטבעי, הן רק מתעסקות בבלונד הנקודתי, משנות את הגוון בצורה עדינה, שומרות על הגוון לאורך זמן ועושות תהליך ריפוי לשיער, שזה בעצם מה שנציג פה בעוד כמה דקות אל מול כל הבנות. במאסטר קלאס שהולך להיות ממש עוד כמה רגעים. אני יודע שבדרך כלל אתם רגילים לכל מיני השקות מפונפנות ומגניבות, אצלנו השקה היא נטו. איך אני מפונפנת? אומנם לא בלונדינית, אבל מפונפנת. שיער שלך היסטרי. אנחנו בעיקר דוגלים בעניין של תוכן. המשמעות הכי טובה שלנו זה לתת גם למעצבי שיער וגם לעיתונאיות את התוכן האמיתי, כדי שהם יבינו מה בעצם הן רואות פה ולמה מחר מחרתיים הן צריכות ללכת למעצב השיער שלהן ולדרוש ממנו א' ב' ג', כי ברגע שאתה יודע אתה בא הרבה יותר עם השכלה והרבה יותר עם ידע ודורש את הדברים הנכונים. וואו, אני חושבת שאמרת, באמת נגעת בנקודה הכי חשובה, כי אנחנו נמצאים בשוק שהוא כל כך רווי ויש כל כך הרבה היצע, ובסוף, מדובר בצבעים שלא תמיד עושים טוב לשיער שלנו, אז אם אתם מביאים את הבשורה הזו, שגם משקמת וגם מטפלת בשיער, זה בעצם מה שחשוב, לפחות לי כלקוחה. זה בדיוק מה שאנחנו מכוונים. המותג, כל תארת המותג הוא קודם כל בריאות השערה. אנחנו דוגלים בעניין שהשיער צריך להיות מושלם. אנחנו לא מחפשים רק שהוא יהיה חלק או רק שהוא יהיה צבוע או מובהר. אנחנו רוצים שבאמת יהיה בריא, שיהיה טוב, שלא יהיו קצוות מפוצלים, שלא יהיה שבירה של שיער, במיוחד בנשים עם שיער בלונד. בבלונד אנחנו יודעים שהשיער נוטה להישבר עם הזמן שאנחנו מייצרים בלונד על בלונד על בלונד. פה במותג הזה אנחנו דוגלים בזה שככל שתשתמשי במוצר ככה השערה שלך תהיה יותר חזקה ויותר בריאה ויותר טובה. וואו, שזה מדהים מה שאתה אומר פה, אתה בעצם לפחות לי מגלה משהו חדש, שככל שאני אשתמש בצבע השיער שלי יהיה בריא יותר. זה הצבע, זה שטיפה, היא נטו לגוון, מתעסקת רק בפיגמנטים הצהובים שאנחנו צריכים לתת להם את התת גוון שאנחנו צריכים, ללא PPD, ללא אמוניה, צבע מאוד מאוד מה נקרא פרנדלי לשיער. זה עבודה פנטסטית. אני רוצה לשאול אותך, תראה, בסוף השיער זה חלק מהחזות שלנו, ואנחנו באמת משקיעות, ולא רוצות לבן, ולא רוצות קצוות מפוצלים, ולא רוצות כל מיני פיגמנטים שפתאום יוצאים כשצבע דוהה, אנחנו באמת משקיעות. אבל עדיין אנחנו בתוך תקופה, כבר יותר מדי זמן, שמאתגרת, אני אפילו לא יודעת איך למצוא את המילה, איך זה משפיע עליכם בבוליג'ון? אז אנחנו נכנסנו לפה לארץ בדיוק בתקופה שהיא אחת הקשות שיש, כשהייתה פה אי ודאות מאוד מאוד גדולה, הרבה עניינים לאומיים מאוד גדולים שצריך להתמודד איתם, וזה גם כן משפיע עלינו מבחינה עסקית בצורה הכי קשה שיש, כי נשים לא יוצאות לצבוע את השיער כי אין להן למה, הן בבית יושבות עם חברות עם קוקו ובזה נגמר הסיפור. אז ההתחלה הייתה קצת מאתגרת, אבל ברגע שאתה מביא מוצר ברמה ממש ממש גבוהה ונותן שירות ברמה גבוהה, המעצבי שיער יודעים לזהות את זה, יודעים ישר לשלוח אותך לעוד לקוח ולעוד לקוח ולעוד לקוח, ובעצם ככה הבשורה הזאת מתפשטת. אנחנו תוך זמן של שנה ו8 חודשים כבר עומדים עם 1200 מעצבי שיער שהם לקוחות שלנו, והשוק הזה רק הולך וצומח מבחינתנו. קשה לנו לעמוד בביקוש, אנחנו נמצאים כל הזמן במצב של חוסרים גם בתקופה המאתגרת הזאת. אנחנו עושים את המקסימום, בין אם זה הטסות ובין אם זה כל מיני פתרונות לוגיסטיקה כאלה ואחרות, בשביל לעמוד ולתת שירות ללקוחות שלנו, ואני מקווה שזה רק ילך וימשיך ככה. ואני רוצה להגיד לך, וגם לכן בבית, אל תוותרו על להיראות הכי טוב שלכן, גם כשאתן בבית וגם כשאתן לא בבית. תשמע, השיער זה כרטיס הביקור שלי. אני לא יודעת אם אי פעם אני אהיה בלונדינית, אבל... אולי אני זרוק שזה דברים ככה אולי, אבל באמת אני חושבת שהכי חשוב, בסוף כשאנחנו מסתכלות על עצמנו ואנחנו אוהבות את מה שאנחנו רואות, אנחנו אוהבות בעיקר את עצמנו. והשיער הוא קטליזטור מאוד מאוד חשוב
למראה שלנו ולאהבה העצמית שלנו, שזה לפני הכל. חד משמעי. אז מה אני אאחל לך? אני אאחל לכולנו, שבאמת תהיה לנו שקט, שתהיה לנו נחת, ביי. שנמשיך להיות יפות מטופחות, קודם כל בבפנים שלנו, ואז הכל גם מסתדר בחוץ. תודה לך, עודד. תודה רבה, כיף גדול.